ולא היה העולם המיועד לעבודה. שהבחור שמצלם יצר פה קשר עם תרצה, ובגלל זה אנחנו יכולים לעשות את הסדנת קליגרפיה. אז זהו, אנחנו נתחיל בקבשת דיימו. טוב, אז מכיוון שזה האולם ואני לא יודעת לצעוק ולדבר בקול רם, אני מקווה שאתם מספיק שומעים אותי, נכון? ואם לא, אז פשוט תתקרבו. ולא נפחד מהאינטימיות, כי הנושא הזה שאנחנו הולכים להיכנס לתוכו, הוא לוקח אותנו הכי פנימה שאנחנו יכולים בתוך עצמנו. כי אומנם זה כותרת מאוד סתמית, קליגרפיה יפנית, אבל אנחנו הולכים לדבר כאן, אני לפחות הולכת להציג את כל ההיבטים של הקליגרפיה, שהם מתחברים לכל תחום ותחום בחיים שלנו. לא בחיים שלנו פה בישראל, אבל במקורות מהם אנחנו שואבים את הקליגרפיה של המזרח מסין ומיפן, בעצם זה תחום שגולש לכל אחד ואחד מתחומי חיינו, בטח לדרכי חשיבה, ובטח לאסתטיקה ולאומנות ולעוד כל מיני דברים. ולכן, אני מניחה שבנקודות האלה זה ייגע גם בנו, למרות שאנחנו באנו מהמערב ואנחנו לא בדיוק כאלה שגדלנו על תרבות סין או תרבות יפן. כמה מכן לומדים בלימודי מזרח אסיה? תרימו ידיים. אז לא הרוב אפילו. לא הרוב, נכון? והשאר מאילו תחומים אתם באים? קולנוע, טלוויזיה, מה עוד? ביולוגיה. איך? רפואה? ביולוגיה. מה עוד יש לנו כאן? כלכלה. בלשנות. הנדסה. אז אני רואה תחומים רחבים ומעניינים. ולמה אתם פה בעצם? למה פיניתם לכם זמן ככה באמצע היום, בסוף, ביום חמישי, והחלטתם שאתם באים ככה להרצאה לקליגרפיה? לא פחות ולא יותר. למה? סליחה, עכשיו יש מקום ל-20 איש מסביב בשולחן. כן. לכן אנחנו פחות יותר עושים איש. מה נראה לך, שחר? יש לי כמו מזל, את מסירת את הכל אולי. בסדר, אז מקסימום, תראו, אנחנו בגלל התנאים שיש לנו, אנחנו נחלק את ההרצאה הזאת לשניים. בחלק הראשון אני אספר לכם קצת על ההיבטים השונים של הקליגרפיה, ובחלק השני אנחנו נמצא לפרוזדור בחוץ, נעמיד שולחנות ונתחיל לעבוד. ניתן לכם להתנסות קצת ולתרגל. אז זה ידרוש מאיתנו קצת לקום, לעשות הפסקה באמצע, ואחר כך נתחיל לעבוד, אבל נדע לפחות במה אנחנו עוסקים. אז השאלה שלי תמיד, כשמזמינים אותי להרצאות, ולמרבה הפלא, מזמינים אותי הרבה. מכל מיני מקומות ותחומים, וב-18 לחודש יש לי בסינמטק הרצליה, ב-23 וב-24 במשען של בית קשיש כזה בדר יוסף, ואחר כך יש בקריות בחיפה, ואחר כך יש באשקלון. בקיצור, כל מיני מגזרים וכל מיני מקומות מזמינים הרצאה, לא על תרבות יפן, לא על אסתטיקה יפן, אלא על קליגרפיה. למה? למה זה מעניין אתכם? למה באתם לכאן? אצלי זה בגלל שלמעשה כשאתה לומד סיני או יפני, אתה
המקור של השיטות בכלל, כולם בסופו של דבר באים לאותו מקור פיזי, הבשר האמיתי בקליגרפיה, גם איכשהו אתה מבין גם איך נוצרים ה... אז אתה בעצם מהתחום. כן. אתה אומר, אני מכיר את סין, אני חייתי שם, אני יודע, ובאתי להשאיר את עצמי בתחום שאני מתעסק בו כבר הרבה זמן. אבל למה מישהו שעוסק בכלכלה, בהנדסה, בקולנוע, במתמטיקה, אני לא יודעת, סליחה, בא לכאן? למה אנחנו מבזבז את הזמן לבוא לכאן ומילאים? למה זה מעניין? אני באתי כי הנכדה לומדת סין, והזמינה אותי. כן, אז אתם גם מהתחום. לא. את באת בגלל הנכדה, שזה נורא כיף לנכדה, שאפשר לעניין ככה את סבתא. זה לא מובן מאליו. אבל אתם, אבל היא לומדת סינית, וזה הגיוני שהיא תרצה להיות כאן. מה עם אחרים שלא לומדים סינית? אני, תשתפו אותי, כי זה מעניין אותי. כי כל פעם שמזמינים אותי להרצאה, אני חושבת שזה לא מובן מאליו שאנשים פה בארץ, במזרח התיכון, ירצו לשמוע לא פחות ולא יותר על קליגרפיה יפנית. יפה אסתטית, יופי. מה עוד? מה עוד? למה? ביטוי אומנותי כמו ביטוי אומנותי עכשיו. ביטוי אומנותי, כן. אסתטי אומנותי, אני מסכימה איתכם. כולם מסכימים. כמו ללכת להרצאה על קולנוע. זה כמו ללכת להרצאה על קולנוע. ואתה הולך להרצאות על קולנוע? אני פה מגיעה במזרח אסיה. כן, כן. יפה. לא, זה טוב לדעת שצעירים הולכים להרצאות על קולנוע. מה עוד? מה עוד יכולות להיות הסיבות שתיקחו 3 שעות ככה באמצע השבוע, אפילו יום חמישי? נראה לי שבעצם החיבור נגיד בין יהדות לכתיבה הוא מאוד די משמעותי, בגלל שיש גם כל מיני מסורות, נגיד מיסטיות שקשורות לכתיבה, לאותיות. וההבדל בין, כאילו גם שלמדתי שב... סימניות סיניות ויפניות הן יחידות משמעות, הן מילים, זאת אומרת המשמעות היא לא רק של אות, אלא כל סימניה היא בעצם מהות מסוימת. אז איך היינו אז יכולים לקרוא לעניין שלך? העניין שלי בזה? טוב, אני גם ממזרח אסיה. אתה גם עושה חיבורים ליהדות, אני לא אעשה פה בהרצאה חיבורים כאלה, אבל לא, זה נחמד. לא, פשוט החיבור, אני חושב שזה מעניין מבחינת החשיבה ש... לשפה יש על האנשים, כשמדובר שכל סימניה כזאת... אתה מדבר על ההשפעה? השפעה, שיש לסימניות? הקשר בין החשיבה לבין הכתב עצמו. יפה. אז כבר אתה מדבר על פילוסופת חיים, על דרכי חשיבה, ועל הכוח שיש לסימניות עלינו. יש דבר כזה? בואו נחשוב, נתן לנו נקודה מאוד מאוד חשובה. הוא אומר שלכל סימנית, לכל צורה, נגיד לצורך העניין, הדבר הזה, אנרגטית ישפיע עליכם. לא בהכרח אנרגטית, פשוט זו יחידת משמעות, זאת אומרת, זאת מילה שלמה. אז יכול להיות שיש לזה הקשר על צורת חשיבה, אולי אפילו בתת מודע, יכול להיות גם אנרגטית, כאילו לפי מסורות מסוימות, אבל לא בהכרח. פשוט צורת החשיבה שונה קצת. יפה, יפה. מה עוד סיבות שיכולות להביא אתכם צעירים לכאן? לא, אתה רוצה? אתה מה? לא, אמר צעירים. אנחנו צעירים. כן, יש פה איזושהי הפעלה, משהו פיזי, מגע עם חומר. מגע עם חומר, בסדר, יפה, מה עוד? לא יודעים למה אתם כאן? עניין אחר, משהו אחר, שונה, שלא שייך לתרבות שלנו. טוב, בסדר. אז אולי אחרי שתשמעו מה שאני מספרת לכם על קליגרפיה, אז תדעו למה אתם כאן. אז לי קוראים תרצה, ואני כבר יותר מ-20 שנה עוסקת בתחום הזה. ב-87 נסעתי בפעם הראשונה ליפן, אחרי שגמרתי ללמוד כאן לימודי אומנות, החלטתי להמשיך ללמוד ביפן. לא ידעתי למה אני נוסעת, וכשאני למדתי אומנות, אז לא לימדו אומנות יפנית ואומנות של המזרח, ועדיין לא היו. התחילה בירושלים,
המגמה של לימודי מזרח אסיה, ועדיין היו כמה ציפורים שצייצו שם, אבל עוד לא היו מגמות שלמות. ואנשים נסעו למזרח, מעטים, לא הרבה, אבל נסעו עם תרמיל על הגב בעיקר לעבוד, או לנסוע לאודו, או לטייל. זה עוד לא היה הזמן שנוסעים לטיול של אחרי הצבא, לא היה גם מושג כזה. ואני החלטתי לנסוע ליפן כדי להמשיך ללמוד לימודי אומנות. ואיכשהו התגלגלו דברים שנחשפתי בפעם הראשונה לקליגרפיה. וכשראיתי את הדברים האלה, אז פשוט נשוויתי. ראיתי את הדברים האלה ואמרתי, וואו, זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות. ואיכשהו, אני לא אלאה אתכם בסיפור, הגעתי למורה שלי והתחלתי ללמוד קליגרפיה. אלא שכשמתחילים ללמוד ביפן, כמו שאתם אולי שמעתם, זה לא נגמר בחצי שנה. כי אין לך מה לחפש שם בחצי שנה. זה נמשך עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. ומצאתי את עצמי סטודנטית ואסיסטנטית במשך 8 שנים ביפן. וכל פעם ההורים שלי אמרו, נו, אמרת שאת חוזרת, הקיץ אמרת שאת חוזרת, אז אמרתי כן, אבל לא אמרתי באיזה קיץ. זה נמשך עוד קיץ ועוד קיץ ועוד חורף, וככה עברו הרבה שנים שבהם פשוט למדתי. ולמדתי בדרך היפנית, שהיא דרך מאוד מסורתית, שאין סיכוי ללמוד ללמד אותה. כשחזרתי מיפן והתחלתי ללמד, אז חשבתי שעוד ככה אני אלמד, אבל אין סיכוי שהייתי נשארת לי תמיד וחצי, כי ללמוד בדרך היפנית זה פשוט לתרגל, לתרגל, לתרגל ולתרגל. לא לקבל פידבקים ולא לקבל מחמאות ולהרגיש, לא להרגיש אפילו אם אתה מתקדם, ומה אני עושה. ועשרות פעמים שאלתי את עצמי בעצם מה אני עושה פה ומה יצא לי מזה. במושגים המערבים שלימדו אותנו לחשוב למה אני כאן ולמה זה טוב ומה אני אעשה עם זה אחר כך ומי מבין בכלל את מה אני עושה. וכל פעם ששאלתי את עצמי מה אני עושה כאן וכמעט עזבתי, אמרתי לעצמי אז אני אחזור לשיעור אחרון, ואחרי השיעור הנוסף הזה שחזרתי הבנתי שאני פשוט צריכה להמשיך, כי כל כך נהניתי מהעשייה עצמה שכל השאלות האלה וכל הלבטים האלה היו פשוט מיותרים. לא הייתה לי תשובה מה אני אעשה עם זה ולמה זה טוב לי ומה יצא לי מזה במושגים שאני רגילה להם. אבל ידעתי שזה מה שאני צריכה לעשות ושזה עשה לי טוב. היום, הרבה שנים אחרי זה, כשאני כבר מלמדת וגם לוקחת קבוצות ליפן, למאסטרים שלי, חוזרת איתם לארץ והם רק מחכים לטיול הבא. אני ממש לפני שבוע חזרתי עם קבוצה ששוב נסענו ליפן ומעבירה את זה בכל הארץ ובכל מיני אופנים, עם כקורסים שנתיים, תלמידים שממשיכים 10 שנים ויותר ועד לאנשים שבאים רק להרצאה. היום אני מבינה בעצם למה עשיתי את זה. וכשאני מבינה את זה, אז אני מבינה שבעצם אני עשיתי את זה כדי להביא את הבשורה למערב.